פקחתי עין בבוקר ויצאתי מהמיטה, עליתי על מדים בערך תוך דקה. המסדר עמד היום כמו שעמד אתמול, וכל מה שרציתי זה ללכת לאכול. העברתי את החוגר בתוך המכונה, ומשם יצא הפתק כמעט כמו מתנה. שלפתי מהערימה מגש חצי שבור, ועמדתי מול האוכל עם הפה פעור. מגש החימום במקום גליל עשוי בצק, נייר אפייה שרוף בודד וריק. מתי מגיע ג'חנון? שאלתי בדמעות, והעובדת אז ענתה לי עוד 5 דקות, עוד 5 דקות. ניסיתי להסביר לה שאני די ממהר, ושהיא ממשיך פה לחכות לשיעור האחר. היא הסתכלה עליי בצער ואמרה אין מה לעשות, הג'חנון יגיע עוד 5 דקות, עוד 5 דקות. התחיל להיות כבר מאוחר, אך אני עומד איתן, מחכה לבואו של הג'חנון הקטן. אמרתי יהודים לא סבלו ככה מאז 10 המכות. במהרה ענתה לי רק עוד 5 דקות, עוד 5 דקות. למרות דבריה הג'חנון לא הגיע מהר, ואחי הקטן הספיק לגזור את החוגר. די כבר לרעב, לא יכול עוד לחכות. אל תדאג חייל, רק עוד 5 דקות, עוד 5 דקות. היא אמרה תקשיב חייל, אתה נראה לי די רעב, יש דבר אחד שיחמם לך את הלב, מאכל כה מהולל שיעלה את רוחך. האם תרצה קצת ביצה סרוחה? ביצה סרוחה? אני מעדיף כבר לחכות עוד 5 דקות, עוד 5 דקות. טוב, וואו, מדהים. איזה כיף.